שלום לכם. ב-16 באוקטובר 1793 הוצא להורג בגיליוטינה בכיכר המהפכה בפריז המלכה מרי אנטואנט לכל תשואות ההמון שתלה בה את כל הצרות של צרפת. אם היא הייתה אשמה או לא, עד היום לא כל כך ברור, אבל אז האויבים שלה ייחסו לה את הכל, את המשבר הכלכלי שעבר על צרפת, את האדישות והאטימות לסבל של האזרחים הצרפתים, ואפילו את המשפט אם אין לחם שיאכלו עוגות, הם הכניסו לה לפה למרות שהיא מעולם לא אמרה אותו. מה שאני כן יודע זה שהאכזריות והעצמה לדם של הצרפתים לא הסתכמו בראשה של המלכה. כדי שהצרפתים ירגעו באמת, נערפו בשם המהפכה עוד 17,000 ראשים. מאז חברים עברו יותר מ-200 שנה, ואין ספק השתננו. היום כבר לא מוציאים להורג אנשים בכיכר העיר רק בגלל שהספסוף כועס. הקדמה עשתה את שלה. הכיכר חרבה מזמן וגם הכרוז הזדקן, אבל השיטה היא נשארה. גם היום אנחנו מוציאים להורג ללא משפט, רק שאת הכיכר החליף מסך של מחשב ואת שלהוב ההמונים תפסה המקלדת. אבל התוצאה היא אותו דבר. אם בעבר כדי לכרות ראש של אדם היה צריך גיליוטינה ותליינים, היום זה מתרחש בלחיצת כפתור. בקיצור, התקדמנו. מתברר חברים שלמילים שיוצאות מהפה שלנו או מהמקלדת יש יכולת להרוג לא פחות מגיליוטינה, אבל בהבדל אחד. אם בעבר התליינים התלכלכו בדם וידעו שהם הרגו, היום זה הרבה יותר סטרילי. היום התליין לא רק שהוא לא מתלכלך, הוא גם לא מתמודד עם מצפון שמייסר אותו. היום קוראים לזה ציוץ או פוסט או זכות הציבור לדעת, ותודו שזה נשמע הרבה יותר חיובי. לא מאמינים לי? תשאלו ילד או מבוגר שהחליטו להשמיץ ברשת מישהו. תשאלו אותו אם הוא חושב שזה מוסרי לשתף או לסמן לייק לפוסט של אדם שלדעתו לא קיבל שירות מספיק ראוי מפקיד או מנותן שירות בלי לבדוק את המידע. תשאלו אותו אם הוא חשב אפילו לרגע על המשפחה של אותו פקיד, על שמו הטוב. הצחקתם אותו. הוא יענה בדרך כלל, מה זאת אומרת? זו זכותי לכתוב את מה שאני חושב, יש חופש ביטוי, זה הכל אמיתי, זה שירות לציבור, צריך שכולם ידעו את האמת וייזהרו. בקיצור, אביר הצדק. עכשיו בואו נעשה ניסוי. תשאלו את הטוקבקיסט הממוצע הזה, אם הוא היה מוכן לערוף את ראשו של הפקיד המושמץ בכיכר העיר. הוא ייפגע עד אם כן נשמתו. מה אתה משווה? הוא יגיד לנו, זה דומה? העניין הוא שתורת ישראל אומרת שזה דומה. היא אמנם לא מכנה את זה שיימינג או ביוש, כי פשוט אין לה פייסבוק, אבל היא קוראת לזה רצח בצווארון לבן, או בשם היותר קליט, לשון הרע. כדי להבין את החומרה שהתורה מייחסת למה שאנחנו קוראים צדק וחופש ביטוי, צריך פשוט לספור את המילים שמרכיבות שתי פרשות שלמות בחומש ויקרא, תזריע ומצורע. עם יד על הלב חברים, אתם מכירים עוד חטא אחד שהתורה עוסקת בו לאורך שתי פרשות? חשבתם פעם למה התורה מקדישה שתי פרשות שלמות לתאר את הנגעים ואת הצרת? כדי ללמד אותנו כמה דברים. א', שמילים מסוגלות לרצוח. ב', שבין הגוף לנשמה יש יחסי גומלים, ושאם האדם חוטא בפה או בדיבור שלו, זה יכול לחזור ולהתהפך עליו בגדול גם בגוף וגם ברכוש שלו. וג', וזה אולי הכי חשוב, התורה מלמדת שלמילים יש חשיבות כמו למעשים, ושהטיעונים, מה כבר אמרתי, או זה בסך הכל מילים, או מה לעשות זו האמת, או הוא קנה את זה בצדק, הטיעונים האלה לא פותרים אותנו מהאחריות למילים שאנחנו מוציאים מהפה של המקלדת. בפרשות האלה התורה מלמדת שכשהורגים עם מילים, גם אם אין דם, וגם אם אין אקדח מעשן, וגם אם המצפון נשאר נקי, הורגים. כשמזיקים עם מילים, התורה מלמדת שנענשים לא פחות מאשר כשמזיקים עם הידיים. איך לומדים את זה? פשוט מאוד. כשהאיש המנוגע עומד לפני הכהן, הוא מחכה למוצא פיו, או כפי שכותב הרלב"ג, שטומאת הנגע וטהרתו תלויה בכהן, שנאמר, וטיהרו הכהן וטמאו הכהן, ואולם ראייתו אפשר בישראל. את הנגע, חברים, מסביר הרלב"ג, יכול להבחן לא רק כהן, אלא כל אחד שמבין בהלכות נגעים. אבל כדי שהנגע יטמא או יטהר, בשביל זה צריך מילה של כהן. למה? כדי ללמד את המצורע על הכוח שיש בדיבור, כדי שיחוש איך מילה אחת יכולה להפוך לו את החיים, כדי שהטוקבקיסט האנונימי יחוש על הבשר שלו מה עושות המילים שהוא כותב לאנשים שהוא כותב עליהם.
אז זהו חברים, כשאנחנו מתיישבים מול המקלדת ומבקשים להגיב ולעשות צדק, או לדרג את המלון או המסעדה שביקרנו בהם לאחרונה, או אפילו סתם לספר לכולם מה אנחנו חושבים על החברים שמייצגים אותנו בכנסת, אולי כדאי שלפני שאנחנו מתחילים להקליד, נחשוב רגע. נחשוב למשל, אם אנחנו רואים את עצמנו עומדים בכיכר המהפכה ומראים לתליין שמניף בגאווה את הראש הכרות של מרי אנטואנט. תאמינו לי, מה שכותבים אחר כך נראה אחרת לגמרי. לא מאמינים? תנסו בעצמכם, זה עובד יופי. שבת שלום.